ما يبز بنا مخيا سيمالي انت بس يا بيجي بيت لك برا خوت سبايس جه كم خوت سبات يلو را تخدشو لغو بيشرا لغو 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 يوكر يا أمير هذا ما شمانو خذانو من يكر مداكي بلا شون سلم يوكر خشي يكر بجي أوجي أوجي على مخير دمري ما ينبديرو في كل الدريم מלכות תהפך למינות. תראו מה אומרים חזר בגמרא לפני 2,000 שנה, לא היה חילוני אחד. כולם בני תורה, תלמידי חכמים, גדולי עולם ותורה. אומרים שהשולטים בעם ישראל יהיו כופרים בתורה. שונאי תורה. ראי זה מה שהזוהר אומר, הערב רב, בורא עולם יחזיר אותם בגלגול. מלכות תהפך למינות. ואין תוכחת. מה זה אין תוכחת? אדם לא יכול להוכיח את החבר שלו. מי תגיד את זה? תגיד מה לעשות? מה, אתה אבא שלי? אבא לא יכול להוכיח את הילדים שלו. חבר, חבר? מי אתה בכלל? בית ועד יהיה לזנות. המקום שהוא בחובות, בחובות יהיה מקום של פריצות זימה ומיניות. כל מקום שאנשים יושבים, מה רוב הדיבור שלהם? נשים, נשים, נשים. חוכמת סופרים תשרח, נראה חטא עם העשו. שמעתם? בני תורה. אנשים יראו שמיים יהיו מאוסים בעיני אנשים. מתי הגמרא הזאת? היום, אתמול? נפל שם. יראה חטא, אנשים בני ירא שמיים יהיו מאוסים בעיני אנשים. ואתם קוראים בתקשורת יום ולילה הלאום על החרדים. האמת היא נהדרת. האם אמת? איפה יש לי שמת היום? פחד פחדים. להרים פני זקנים ילבינו. זקנים יעמדו בפני קטנים. בחור נסע באוטובוס, זקן אמת, בניו אותו. יעמוד עד מחר. בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה. אוהבית אנשי ביתו, בני הדור כפני הכלב. מה זה בני הדור כפני הכלב? כלב זורק עליו אבן, מה הוא עושה? הולך נושך את האבן. משוגע. זה סטיין שם, מי שרק זרק את האבן, ככה זה הדור. קורה איזה צרה, איזה אסון, הולכים לאבן. למה זה? כמו תורת דרכים, מודדים, מטרים. מי? יש בעל הבית לעולם. משכנו כאן בסוף את הסביבון מלמעלה, לומר לך, הכל מסתובב מלמעלה. בן אדם קרא לך הצרה, תבדוק למה, איזה עבירות עשיתי. מה עליי לתקן, מה אני לא בסדר? תפשפש במעשים שלך, העולם לא יזכר. יש דין ויש דיין. תבדוק מה לא בסדר איתך.